זה החדר שלי. יש לי פה את השירותים, מקלחת, בית בחוץ, פצצה. מטבח משותף של מי שאני גר איתו פה. כל מיני פונד. היו פה פעם דגים. סלון, משהו מטורף, ועוד מרפסת עם נוף מעולם אחר. אופס. לכם את היציאה מהחדר שלי לאזור בחוץ, הגינה. אז זה פה הגינה, הכל פה מלא עצי פרי, כל מיני אשכוליות, תפוזים, סטאר פרוט, קוקוס, קיצור, טרופי.